לשם כך הוקמה המדינה. לשם כך מסרו נפשם אותם אלפי הנוער שלנו במלחמה. לפתוח השערים בפני כל יהודי שרוצה לבוא, וכל הרוצה לבוא, יבוא. דוד בן גוריון כתבה ריקי זקן. דוד בן גוריון נולד בפולין. הוריו היו ציונים שהאמינו בהקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. דוד בן גוריון למד תורה ולמד עברית, וכבר בהגיעו לגיל 14 האמין שכל היהודים צריכים ללמוד ולדבר עברית. ככל שבגר, גדלה כמיהתו ואהבתו לארץ ישראל. בגיל 20 עלה לארץ ישראל ועבד כפועל, כיוגב וכעיקר, חרש ואדר, והיה חקלאי נהדר. עבודת האדמה מילאה את ליבו תובנות, אשר עם הזמן הפכו לאבני יסוד להשקפותיו ופעולותיו בבניין הארץ. דוד בן גוריון נבחר למזכירות הוועד הפועל של הסתדרות העובדים בארץ ישראל. נבחר ליושב ראש הסוכנות היהודית ונעשה למנהיג רשמי של תנועת הציונות בעולם. הקים כוח צבאי ודיבר על הצורך של העם היהודי לשוב למולדתו. לאחר החלטת אומות העולם בעד הקמת מדינה יהודית, דוד בן גוריון נבחר לשר. שר הביטחון וראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, ואמר, כעת יש לנו ארץ, יש לנו שפה, ויש דגל. דוד בן גוריון הקדיש את עבודתו להפרחת השממה וליישוב הארץ. לקיבוץ גלויות והשבת יהודים רבים ככל האפשר מארצות הנחר, לקבלם, להחלסם, לדאוג לפרנסתם, ולילדיהם לתת חינוך חינם. דוד בן גוריון איחד את הכוח הצבאי הלוחם מארגונים צבאיים לכוח צבאי אחד מאוחד, חזק ויוצא מן הכלל, צבא צה"ל. צה"ל, צבא ההגנה לישראל, הכוח הכולל, ולשלום תמיד יתפלל. בהיותו בן 77 התפטר מראשות הממשלה. בגיל 84 פרש מהכנסת.
בגיל 87. נפטר. אני בטוח שהרוב בעם היהודי, אם נשאל אם הוא בעד שלום או בעד מלחמות בלי סוף למען להגדיל השטחים, הרוב יהיה בעד שלום.